ברוכים הבאים לתוכנית החדשה והמשודרגת של מועדון הנוסע המתמיד. אנא הקפידו להישאר קשובים ולהישמע להוראות, כי בקרוב אתם הולכים לקבל יותר. כמה יותר? בואו נגיד שאתם הולכים לעוף על זה. אז תדקו חגורות, אנחנו מתחילים. אתם זוכרים שדיברנו על זה שצבירת יהלומים היא בעבור המעמד? ברור. תודה, רחל. אז בתוכנית החדשה, קל יותר להתקדם למעמד הבא והנחשק. בקיצור, כל מה שנותר לכם לעשות, זה לפחות היעד הבא שלכם.